אגדלך אלוהי כל נשמה, שיר תפילה לאלוהים. שיר הוא מלא עוצמה וכוח, והריקוד מראה בכל הכיוונים, נורות כלפי שמיים, את העוצמה, את הכוח של הרוח שמשפיעה על השיר הזה. שיר תפילה לאלוהים, אגדלך כל נשמה. החלק הראשון מתחיל בתנועה לאחור, ביציאה מחוץ למעגל, שהאחיזה היא סגורה. ימין, 2, 3, 4, 5, פה שנייה של ברכיים במקום, זה 4 פעמים, זאת פעם שלישית, 3, 4, 5, 6, ואתה עדיין בנסיגה ממרכז המעגל אל מחוץ למעגל. אחד. הקטע הבא מתחיל בתנועה לאחור בימין עם שתי דילוגים. 1, 2. פנים מחוץ למעגל, סיכול בשמאל חוזר שני. 1, 2, 3. ימין, שמאל, 1, 2. חלק שלישי הוא על קו המעגל עם קריאות ברך עמוקות בשתי נירות במקום. מלווה בשני צעדות תימניות, חוזר שני, ימין, 3, 4, שמאל, 3, 4, חלק אחרון הוא עם תנועת ידיים ושהייה, 2, 3, 4, שמאל, ימין, על קו המעגל, ואותו דבר, הפוך, שמאל, 3, 4, פה, ימין, 2, 3, והסוף, ימין, סגור.